שאלה ראשונה, האם יש מצווה לדבר אל ליבם של תיכוניסטים שילכו ללמוד בישיבה? בוודאי. אדם לא יכול להיות אגואיסט ולומר שלום לי לנפשי. אשראי שאני לומד תורה, אחרים לא אכפת לי מהם, שיסתדרו. גם לא אכפת לי מעם ישראל, אם יהיו הרבה לומדי תורה או לא הרבה לומדי תורה. העיקר, אני לומד לעצמי. נכון. העיקר הוא שאדם ילמד לעצמו. אבל הוא גם צריך להביא ברכה לאחרים. לא רק לעצמו. גם אם זה בא על חשבון עצמו, אף על פי שבימינו, רוב הלומדים, יש להם זמן פנוי. בזמן הפנוי, אפשר לעסוק בזה. אחד בזמן הפנוי מנגן, אחרי בזמן הפנוי, לא יודע, מדבר עם חברים, אחד קורא ספר מעניין. אז זה בזמן הפנוי. אבל גם על חשבון הזמן הפנוי, יש מקום לדבר הזה. קצת. בישיבות החרדיות המציאו מושג יפה, מעשר זמן. עשירית מהזמן שלך, תן למצוות. איזה מצוות? לא נכנסו לפרטים. מעשר זמן. שמה תאמרו, אבל כבר אמרנו לפני כמה ימים, שבזמן הפנוי צריך לפעול מען מפלגת נועם, שיגז גם הצלת האומה. אז מה יותר טוב בזמן הפנוי? תשובה, כמובן, יש אדם שמוכשר לזה ולא לזה, אנחנו לא מדברים. אבל פה כל אחד מוכשר לכל. אז זה כלל גדול, הזכרנו כמה פעמים, לעשות טובה וחסד וברכה בהדרגה לקרוב קרוב. כמבואר בעין היה סוף ברכות חלק ב' מסכת מעשרות. צריך להפריש מעשרות, כל מיני. אז יש בידוי מעשר, כאשר ציוויתני. הנה, ודאי כאשר ציוויתני. לא, זה לא ודאי. צריך להפריש לפי הסדר. תרומה גדולה, תרומת מעשר, מעשר ראשון, תרומת מעשר, מעשר שני, לפי הסדר. הוא אומר אותו דבר בהנהגתו הכוללת של האדם. קודם תעשה חסד למשפחה. גמרת לעשות חסד למשפחה, כולם מסודרים, חסד למשפחה. גמרת עם עם ישראל, אף אחד לא עני, אף אחד לא מסכן, חסד לכל המין האנושי. סיימת עם כל המין האנושי, 7 מיליארד אנשים, כולם טוב להם ואושרים, חסד לבעלי חיים, רחמיו על כל מעשיו כתיב. אבל לא לשנות את הסדר. לכן, קודם אתה צריך לדאוג למשפחה שלך, לבית שלך. ישיבות זה הבית שלך. ככה זה נקרא בגמרא, בי רבנן. הבית שרבנים צומחים. זה משפחה. יש משפחה, גם זה משפחה. הדלקת נרות חנוכה בבית, לא, כן, זה בית. לכן, זה קודם. יש זמן לשניהם, מה הבעיה? אבל קודם, זה קודם. מי שנמצא בישיבה, הוא, יש לו כוח למשוך אחרים לבוא.
מה שאין כן, אם אני לא בישיבה, קשה לי לומר לאחרים לאיך שילמד בישיבה. כל אחד מכיר לפחות 10 אנשים, תיכוניסטים, או משפחה, או בישיבה תיכונית שהוא למד, או שכנים, או חניכים מבני עקיבא, 10. יש פה דפים של הרב אברהם סיידמן, שם החבר, ישיבה תיכונית, מספר פלאפון, לא מעוניין, מעוניין, מגיע לשמוש. כמובן, לא חייבים דווקא לשכנע אותו ללמוד בישיבה הזאת. אין אדם לומד תורה, אלא במקום שליבו חפץ. הרבה פעמים השבוש מתלבט, איזה ישיבה, איפה שאתה מוסיף הכי הרבה מידות טובות, הכי הרבה יראת שמיים, הכי הרבה תורה. וזה משתנה מאדם לאדם. כל הישיבות טובות. הישיבה הזאת היא הישיבה הכי טובה ברחוב הגיא. אבל יש אומרים שיש עוד רחובות בארץ, לא ראיתי אבל, צריך אמונת חכמים, אז יש מה שליבו של אדם חפץ. שם הוא צריך ללמוד, צריך להתאמץ, לשכנע, ללמוד, בישיבה שלנו, ישיבות אחרות, לא משנה, כן? מה? בתי ספר חילונים, כן, למה לא? יש בבתי ספר חילונים, לפעמים, בחורים, ירי שמיים, שנחתו שם משום מה. ההורים חשבו שזה בית ספר יותר טוב, לא יודע. יש דבר כזה. איך אומרים בעברית מדוברת? יש מצב. יש אנשים חילונים, אגב, שנעשו תלמידי חכמים גדולים מאוד. אני מכיר הרבה. לכן אפשר גם. מה זה משנה? אמנם מי שלמד בבית ספר תיכון חילוני, לעומת בספר תיכון דתי, המרחק בידיעת הגמרא ביניהם הוא כמו 0 ל-100, אבל לא לדאוג. אחרי חודש, חודשיים, זה אותו דבר. טוב, זה נושא א'. כן? נושא ב', איך יכול להיות שאדם יכול להכריח את עבדו להביא ילדים לעולם יחד עם שפחה? איך אפשר לכפות על אדם דברים כאלו? יותר מכך, איך אפשר להפריד ביניהם כאשר הוא משתחרר? כמובן, זה נאמר בעבד עברי. אדם נותן לעבד עברי שפחה כנענית, אבל אסור להתחתן עם גויה, כי התורה אמרה, פה התורה אמרה שזה בסדר. אבל בכל זאת, איך זה בסדר, היא גויה? קודם כל, שפחה כנענית היא לא בדיוק גויה. עבד כנעני חייב בלוי, לא בעשה. אסור לו, הוא לא חייב להניח תפילין, ציצית, אבל אסור לו לאכול טרף. עבד כנעני. זאת אומרת, יש עבד עברי, יש עבד כנעני, יש סתם עבד. סתם עבד, הוא לא חייב לכלום. כשעבד, אתה קונה עבד, גוי, אתה אומר לו, אתה רוצה להיות עבד כנעני או סתם עבד? יותר טוב עבד כנעני. קדושה, מצוות, לא. אומרת הגמרא, והפקרות ניחלה. הוא מעדיף הפקרות. אבל עבד כנעני, הוא, יש לו חצי. אז השפחה הכנעני, וגם שכחתי לומר,
גם אישה לא חייבת בכל המצוות. לכן, שפחה כנענית זה לא בדיוק סתם גויה. כאשר אדם משחרר עבד כנעני, הוא גר צדק לכל דבר. הוא תובל לשם עבד כנעני, וגם לשם הגירות שאם הוא ישחרר. אבל אנחנו מודים שזה לא שידוך מכובד. נכון. אבל להיות עבד עברי זה בכלל לא מכובד. למה הוא עבד עברי? כי הוא גנב. הוא גנב, תחזיר את הכסף. אין לי כסף. חכם בלילה. איפה הכסף? לא יודע מה. בזבז אותו. החביא אותו. יש גנבים גונבים כסף, מחביאים, יושבים בית הסוהר, שנה, שנה, מוצאים בית הסוהר. עשיר מופלג לכל החיים. לא, גנבת, אתה תעבוד. אבל אני אדם חשוב, איך להתחתן עם שפחה כנענית? אתה אדם חשוב? אתה גנב. מה זה אתה אדם חשוב? אתה מחפש עוד הטבות? זה רע מאוד לגנוב. יש בן אדם, עובד קשה, מרוויח כסף, פתאום אתה לוקח ממנו. אז אתה אדם מושחת ומקולקל. אבל יש גם עבד עברי שמחר את עצמו. הוא לא אדם רע, הוא אדם טוב, אין לו מה לאכול, אין לו מה לאכול. נכון. מה הוא חטא? הוא לא חטא. אז למה אתה משחיל לו שפחה כנענית? כי יש אצלו ירידה במעמד של החירות. הוא פחות חירותי. הפחות חירות זה גם גורם פחות קדושה. עם ישראל בגלות זה פוגע בקדושה. ולכן אובדן החירות זה גורר אובדן אצילות הנפש. מה עוד כתוב על המסכן? איך אפשר להכריח אותו להביא ילדים לעולם, יחד עם השפחה. אבל על תנאי כן. על תנאי כן, אתה מוכר את עצמך, אתה לא רוצה, אל תמכור את עצמך. אף אחד לא מכריח אותך למכור את עצמך. ואם הוא גנב, אף אחד לא מכריח אותך להיות גנב. אתה גנב, זה המחיר. אתה גנב, הזבזת את הכסף, זה המחיר. מה אתה רוצה? לכן, אתה גונב, ואתה מבזבז את הכסף, קח בחשבון שזה מה שיקרה. זה מסיכוני המקצוע. שתתרתן עם שפחה, לא. אני גנב דוס, כן, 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 כן. ושיחריר אותך להביא ילדים, הוא צריך ילדים, הוא צריך עבדים קטנים וכו'. ומי שמוכר את עצמו אותו דבר, אל תמכור את עצמך. אז מה אני אוכל? אוכל קש. עובדה שרוצים את אוזנו במרצה אם לא רוצה לצאת. הוא רוצה. אתה צריך להיות בן חורין. נקודה. גם אם קשה לך בחיים. גם הפרט, גם האומה. היונה הביאה עלי זית. אז יש בעולם סמל השלום. יונה עם עלי זית. של ערפה. קושיה, אומר הרב שמשון רפאל הירש, בפירושו על התורה. איפה כתוב שיונה ועלי זית זה סמל של שלום? איפה כתוב שם שלום? איפה הייתה שם מלחמה? אלא חכמים כבר שאלו. מה זה עלי זית? עלי זית זה אוכל בשביל יונים? מה זה? זה כמו קפה? ירצו, יאכלו, לא ירצו, לא יאכלו, מה? מה זה? אלא אמרה יונה,
יהיו מזונותיי מרורים כזיים, אבל אהיה בת חורין. כלומר, אומר הרב שמשון רפאל הירש, היונה והזית זה לא סמל השלום, זה סמל החירות והנכונות לשלם בשביל החירות. עם ישראל מוכן, עם חופשי בארצנו וכולו. וגם אדם, נכון, להיות בן חורין זה קשה, אבל עדיף להיות בן חורין ולחיות חיים קשים מאשר להיות עבד. אתה רוצה להיות עבד, בסדר, נעשה לך טובה. איך אפשר לכפות על אדם דברים כאלו? ענינו, כיצד אפשר להפריד ביניהם כאשר הוא משתחרר? אהבתי את אשתי, אבל עוד פעם, ידידי היקר, ידעת את זה מראש. אני צריך את השפחה הזאת. למה אני צריך שפחה? נושא אחר. אני צריך שפחה. אני צריך עבדים. אחרת הכלכלה תיפול. היית צריך לקחת את זה מראש, כשאתה גונב או כשאתה מוכר את עצמך. אבל למה בכלל יש עבדים? למה יש עבד כנעני? למה יש עבד עברי? זה חופש. כן, באמריקה נלחמה נגד העבדות, וכולו, לא בדיוק. היו אמריקאים בצפון אמריקה, אמרו, הנה, התורה נגד עבדות. הנה, רצה אוזנו. והאמריקאים בדרום ארצות הברית אמרו, לא, הנה, יש עבדות. מחלוקת בפירוש התנ"ך. מחלוקת מאוד מעניינת. כי אלה לא היו להם עבדים, ואלה כן היו להם עבדים. טוב, בסוף, אתם יודעים, ניצחו צפון אמריקאים, מדינות הצפון, את מדינות הדרום, והעבדות בוטלה. אבל כולם מבינים שעבדות זה רע. אומר הרב קוק, ולהיות פועל שחור זה טוב? ועבדים וילדים במהפכה התעשייתית עבדו מ-5 בבוקר עד 7 בערב, ילדים בני 5, זה טוב? ופועלים עבדו במכרות ונשמו אבקת פחם וחטפו מחלות בריאות, ולפעמים היה פיצוץ של הגז, ולפעמים המנהרה הייתה מתמוטטת. זה טוב זה? זה הסופר המגויס, הלוחמני, הצרפתי, אמיל זולה, כתב ספר שלם על המעמד שלהם, שנקרא ג'רמינל. ובשביל זה הוא הלך לגור שם זמן רב, לא מרחוק, אלגנטי. כלומר, מעמד הפועלים הוא רע מאוד. יותר גרוע מעבד. הרי צריך פועלים, צריך עובדים. לא כל אחד יכול להיות מנהל, אם כולם מנהלים אחרי זה. לכן התורה התירה עבדות. אבל כמובן, אומר הרב קוק, בתנאי שהעבדות הזאת היא מוסרית, מתייחס יפה. אם לא, היא לא מוסרית. ארצות הברית זה לא מוסרי, זה רישות, מה שהיה שם. גנבו קושים מאפריקה, כלומר שבטים אחרים היו לוחמים, לוקחים שבויים, מוכרים אותם, מעבירים אותם בספינות, דוחסים אותם בתחתית הספינה, חלק היו מתים. 2 מיליון מתו בגלל הדחיסות והמחלות. לפעמים הייתה באה ספינה משמר החופים. אסור היה סחר עבדים.
היו רואים מרחוק, לוקחים כל העבדים, זורקים לים. ככה 2 מיליון מתו. אחר כך היה כנס גדול ששכחתי שמו כרגיל. בספרד, האם הכושים יש להם נשמה או אין להם נשמה? לא, לא, לא. האם האינדיאנים יש להם נשמה או לא? כי בהתחלה התעללו באינדיאנים. בסוף פסקו שיש להם נשמה. הוותיקן, האפיפיור וכו'. זה מאוד הרגיז את המתיישבים. כי אם אין לו נשמה אפשר להתעלל בו כמו בהמה. למה פסקתם שיש לו נשמה? אבל כדי לנחם, אבל הכושים, בוודאי שאין להם נשמה. כבר ראיתם פעם נשמה בצבע שחור? לא. אבל גם לא ראיתי נשמה בצבע לבן. זה לא אומר כלום. לא ראיתי. אז אין להם נשמה. זה לא צבע נשמתי. נכון? לא, זה לא. זה מרושעים מרושעים. זה לא העבדות שהתורה דיברה. עבדות כזאת צריך לבטל. אבל העבד הוא פועל והוא מוגן. אם אתה נותן לו מכות, לפעמים הוא משתחרר, כל מיני. אז אנחנו מסכימים שמעמדו לא מי יודע מה. ואיש מוכר את ביתו לאמה. תגיד, אתה מטורף? על מה אתה מציע? מה אתה מציע? שתמות מרעב? מה אתה מציע? שתהיה רווקה כל החיים? תתחתן. צריך לשלם נידוניה גבוהה מאוד. לא. כן, אין לי כסף. אז מה, היא לא תתחתן? או, יותר גרוע, יאנסו אותה. בהודו, הארץ שאונסים הכי הרבה בנות. אונסים בלי סוף. כמובן, בנות עניות, בנות יתומות, כל הזמן אונסים. זה לא מועיל לפנות למשטרה. גם המשטרה עושים את זה. אז הוא מוכר את הבת שלו, לאמה. כתוב בגמרא קידושין רש פרק ב', אסור לאדם להשיב איתו עד שתגדל ותאמר וזה אני רוצה. אחרת הוא משחיל לה איזה מישהו, היא לא אוהבת אותו. נכון? אמנם הקידושין חלים, הרי ביתך מקודשת לי, אבל לא לעשות את זה. עד שהיא גדולה, שהיא קטנה, מה יבוא, הנה זה יהיה בעלך, מביא לה בובה, סוכריות, היא מבצוטית. זה לא מוסר. אומרים התוספות, אנחנו כן מסיעים את הילדות שלנו. כי אם יש לנו כסף, אנחנו לא שומרים אותו. אנחנו מיד מסיעים את הבנות, עד שיבואו הצלבנים, אני לא יודע מי, ויחגו אותנו לקחו את הכסף, והבת שלנו תישאר בלי כלום. אז עדיף ציפור אחד ביד, אשר שני ציפורים על העץ. אנחנו ככה מסים בנותינו, מה אתה מציע? זה עולם קשה ואכזרי. לכן, גם פה אנחנו מסכימים שזה עולם קשה, אבל הרבה אנשים זה הרע במיעוטו. היום יש המון ילדים שעובדים בעולם. עבודות קשות ומתים ומחלות למה הם הולכים? כי אבא יש לו חובות. למה יש לו חובות? כי אחרת אין לו כסף לקנות אוכל. לא ישלם חובות? בצוהר. אז הילד הולך לעבוד. מיליונים. מאות מיליונים. גם במדינות ערב הסמוכות. איך קוראים לזה? איראן. עיראק. מלחמות? נהרגו מיליון. אלמנות. מי רוצה להתחתן עם אלמנה? מדהים. בחורה צעירה.
אלמנות יש להם ילדים, אז מה הם יעשו? אין להם מקצוע. תשובה, זאת בלב כבד. יש בנות צעירות, רוצות ללמוד אוניברסיטה שם. בלבנון, אוניברסיטה בלבנון, אין להם כסף. איך שילמדו? זאת. אבל אסור זנות באסלאם. עושים יותר מחירה. כלומר, היא עוסקת בזנות. מישהו רצה לבוא אליה. בחדר הכניסה יש, לא יודע איך זה נקרא, קאדי, רב. אומר, תן לה קידושין. הרי את מקודשת לי. לא יודע איך הם עושים. הוא יוצא, הרי את מגורשת לי. אז זה לא זנות, זה נישואים. זה נורא והיום. אז לא להיות תמים. שהנה עבד עברי בשפחה. זה הצלה רבתי. אבל מנת ישראל אין בעיות כאלה. ברוך השם, גם אין עבדים. כן, הוא רצה לשאול. אדם שהוא עבד בטבע. לא. אדם יש לו נשמה. ונשמה היא ניצוץ אלוקי, וריבונו של עולם מתנסה בחופשו מעל הכל, לכן הנשמה חופשית. אבל לפעמים הוא עבד לאישון וכולו, וזה נושא אחר. טוב, הרב הנ"ל יסביר איך כל אחד צריך להביא 10 שבושים שילמדו בישיבה, אז יהיו פה 1,000 תלמידים, יהיה צפוף, אבל לא נורא. תתפסו כבר כיסא.